כלי של ההגמוניה כדי לשמור את הפריבילגיות ואת המצב הנוכחי, ולעומת זאת יש לנו את הפולקלור שהוא מהווה באמת את המקום הזה שאפשר להגיד את כל מה שאסור להגיד. דווקא אצל נורית אפשר לראות או לזהות את התנועה ההפוכה ולהגיד שאצלה הניתוח של הדברים או ההבאה של העניינים מאפשר לשמוע את הדברים שאסור להגיד. היום נורית תדבר איתנו על מה שהיא מכונה הדלת של כניסה ויציאה מהיהדות. תדבר איתנו גם על הגיור וגם על הממזרים. ואני חושב שמה שאת עושה כאומנות אקטיביסטית נורא חשוב, כי את יושבת שם על דלת ובודקת מה קורה כשאנחנו עסוקים בדברים אחרים. אז אנחנו מאוד מודים לך על כך שבאת ושאת מביאה לנו את כל הדברים האלה. רק להגיד שנורית הביאה חלק מהחומרים שאנחנו נראה ונצפה היום, ואני חושב שבסוף אפשר להתקרב, לדבר איתה, לשאול מי שמעוניין, מעוניינת לשמור חלק מהחומרים הללו. אני חושב שזה מאוד שווה גם להביא את זה לקהילות שלנו, והזמן שלך. תודה רבה. אתם מעוניינים ש... אני צריכה את המיקרופון או שזה בסדר? צריך. אוקיי. יש מחלות, הוא ירד. ההקלטה צריכה את המיקרופון. לא, ההקלטה יש לה את המיקרופון עליי. טוב, שלום. יש פה מיקרופון יותר אסתטי. שומעים? לא. אז לא. זה לוקח לו רגע. אחד, שתיים? יפה. שלום, מזל טוב. חג שמח. אני מאוד מאוד שמחה להיות פה איתכם היום. תודה רבה שבאתם לשמוע על מה שכחברה לפחות אנחנו לפעמים מעדיפים שלא להישיר מבט אל האזורים האלה. וזה באמת מבחינתי הזדמנות מאוד מאוד מרגשת להיות פה היום איתכם, כי אני מאמינה שאנחנו בני ברית, ואני מאמינה שמי שטורח לפנות את זמנו ולבוא לכנס הזה ולבוא למושב הזה, זה מישהו שמבקש לא להסיט את המבט, ולכן אני רואה בכולכם שותפים, ואני מאוד מאוד מודה לכם, ותודה רבה על ההזדמנות. אני במאית של סרטים, אני יודעת לספר סיפורים, אני לא פוסקת הלכה, אני לא פוליטיקאית, אני לא משפטנית. אני יודעת לספר סיפורים. ולדעתי מתרחש היום במדינת ישראל סיפור ענק וסמוי מן העין. וזה מדהים שהוא סמוי מן העין, כי הוא משפיע על כל אחד ואחת מאיתנו, היושבים בחדר הזה והנמצאים מחוץ לחדר הזה, ולמרות שזה סיפור לא חדש, שאין בו אלמנט חדשותי, ואין בו אלמנט סודי לכאורה, הוא לא מסופר, והוא לא מוכר, והוא לא ידוע למרבית האנשים, ואני הייתי בכללם. הכל התחיל, אני בדרך כלל בימאית של סרטים, בדרך כלל סרטים דוקומנטריים, למרות שתמיד אהבתי גם את האזורים של מה שנקרא וידאו ארט, אבל אנחנו לא ניכנס עכשיו לצדדים האלה הצורניים. ועל פי רוב עשיתי סרטים כעצמאית, עם חברה שלי נקראת סרטי אלומה, ששודרו בערוצים שונים או בפסטיבלים שונים וכן הלאה. בשנת, בערך לפני 10 שנים, חבר שעבד במשרד ראש הממשלה סיפר לי, באותו זמן משרד הדתות היה חלק ממשרד ראש הממשלה, זה כל פעם מתפצל ומתחבר, סיפר לי על מסמך שהוא מחזיק בידו, ומהיכרותו איתי, הוא חושב שאני אתעניין בו, דמיינו מסמך עם סטמפה למעלה של משרד ראש הממשלה, מדינת ישראל, המנורה שלנו, ובו יש מכרז לגברים שישמשו כבית דין במקוואות לצפות בטבילה של נשים מתגיירות. זה המסמך שהוא החזיק. וכפי שאת הגבת, גם אני הגבתי בצורה דומה,
לא שמעתי על זה לפני כן. אני גדלתי ואני עד היום מה שמכונה אורתודוקסית. גדלתי במשפחה דתית, אמא שלי מגיעה ממשפחה חרדית, אבי מגיע מיקיה לנד. דרכתי בבני עקיבא וכן הלאה. לא הכרתי גרים באותם שנים, לא הכרתי את הסוגיות של הגיור, זה לא היה בפוקוס שלי. ודאי שלא הכרתי את סוגיית הממזרות שתכף נגיע אליה. והמסמך האקראי הזה של אותו מכרז פתח לי בעצם את האינפורמציה, את הסיפור הזה שאנחנו לא מספרים אותו ולא יודעים עליו, למרות שהוא מתרחש כל הזמן. ובסוגיה הזאת של הגיור, שהיא סוגיה קשה ומורכבת בהרבה מאוד היבטים במדינת ישראל, ואנחנו לא נצליח בשעה הקרובה לחסות את כל הדיון הזה, מעבר לכל המורכבות, כשהכל מצליח והכל טוב, ומי שכבר בוחרת, ואני בכוונה אומרת בוחרת משום שוודאי למעלה מ-80, יש אומרים שלמעלה מ-90% מהמתגרים אלו נשים, זה כמובן גם סוגיות מגדריות, מרבית, מי שכבר בוחרת ללכת לתהליך של גיור, שזה לא הרוב כבר בימינו, ומצליחה לשרוד אותו, ועוברת את המבחנים, ומקבלת את האישור לבוא לטקס של הגיור, אנחנו בהפי אנד, אז מתרחש הדבר הבא, שרובנו לא מודעים אליו. הוא מתרחש בחסות היהדות, והוא מתרחש בחסות החוק האזרחי במדינת ישראל, ובו שלושה גברים, דיינים לצורך העניין, למרות שהם לא חייבים להיות דיינים, הם צריכים להיות שומרי שבת זכרים יהודים, עומדים מעל בור הטבילה ומסתכלים, היא נכנסת, היא מקבלת חלוק מהרבנות ונכנסת וטובלת והם צופים בטבילה שלה משום שיש ברגע הזה את הרגע גם של התוקף המשפטי וגם של התוקף הרוחני, נשמה יוצאת ונשמה נכנסת והיא הופכת להיות יהודיה. אני לא ידעתי את הסיפור הזה, לא הכרתי את הסיפור הזה ושמעתי עליו לפני בערך עשור, ואז התחיל המסע שלי, שאני קוראת לו מי בפנים ומי בחוץ. והשאלה הזאת של מי בפנים ומי בחוץ, זאת שאלה שהיא שאלת יסוד של כל חברה, היא שאלת יסוד של העם היהודי תמיד, והיא גם שאלת יסוד היום. ובתוך שאלת היסוד הזאת של מי בפנים ומי בחוץ, יש את שאלות המשנה, מי קובע מי בפנים ומי בחוץ, מי הם שומרי הסף, מי הרגולציה של שומרי הסף, על פי מה הם מחליטים מי בפנים ומי בחוץ. בידי מי הכוח, מי משלם את המחיר, כל השאלות שאתם מכירים בתיאוריה. אבל אני רוצה להפוך את זה מתיאוריה לסיפור אמיתי עם תמונות שמספרות לכם, תקשיבו. זה באמת קורה עכשיו, כאן ועכשיו. סליחה? יש בזה גם אלמנטים כאלה, נגיע לזה. וככה מתחיל המסע שלי, והוא מתחיל במיצג וידאו ארט, שנקרא מעשה באישה וחלוק. זה כבר השלב הסופי של המארז של הסרט שיוצא כמה שנים אחר כך. תערוכה בבית האומנים בתל אביב. עכשיו יש תערוכה של, זה מציג עד סוף החודש, עד סוף פברואר, זה מציג במוזיאון בירושלים עכשיו, בעל התפר, סוגיית הגיור. תוך כדי שאני מתעסקת עם סוגיית הגיור, ואני מתעסקת עם זה גם במובן, כשהרב אמר, מעבר לצד האומנותי והסיפורי, גם במובן התיאולוגי והאקטיביסטי, ואני מגיעה עם זה לכנסת, ואנחנו צריכים אפילו, נשמור את זה לסוף להפי אנד, אנחנו צריכים אפילו לשנות במעט את המצב, אני אספר לכם על זה בסוף. אני בעצם מבינה שתמונת המראה של סוגיית הגיור היא סוגיית הממזרות. אותם מנגנונים, אותה רשימה שחורה, אותם שומרי סף, אותה סיבה שבגללה המעמד האישי של כל אחד במדינת ישראל, כל יהודי ויהודיה במדינת ישראל, נתון בידי בתי הדין הדתיים על כל המשתמע מזה, האורתודוקסים אפשר לומר, וזה לא רק האורתודוקסים, האורתודוקסים המאוד מסוימים שכרגע נמצאים בשליטה של האזורים האלה, זה בעצם אותו סיפור, זה אותו מנגנונים, זו אותה טכנולוגיה, זו אותו חיבור דת ומדינה, שבמידה רבה לדעתי, ואנחנו נמצאים בו בכנס של אנשים שהתיאולוגיה המשמעותית מבחינתם, זה בעיניי מהפכה כמובן, אפשר לקרוא לזה רפורמה, ביחס לכל מה שהיה נהוג בעם היהודי, גם בסוגיית הגיור, גם בסוגיית הממזרות,
מעולם לא היו רשימות שחורות שגובו טכנולוגית בענן, לא בסוגיה הזאת ולא בסוגיה הזאת, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני לא רוצה לאכול לכם את הראש, כי אני רוצה להספיק להראות לכם כמה דברים. אני אומנית, ואני חושבת שכוחה של האומנות תמיד, אני אוהבת מאוד להרצות, אבל יהיה יותר כיף לכולנו אם תספיקו לראות כמה דברים. אז אני רוצה להספיק להראות לכם שתי טעימות משני הפרויקטים האלה. אני אראה לכם, מה מצבנו? שעה. אז אני אגזול 45 דקות מזמנכם, או אפילו קצת פחות. אני אראה לכם קודם 30 דקות על הגיור. בעצם מה שאתם רואים עכשיו זה סרט דוקומנטרי של 30 דקות, שודר בערוץ הראשון מנוחתו עדן. הוא בעצם מכנס בתוכו גם את מיצבי הוידאו שהיו רובם, שהיו בתערוכה הראשונה. לצד התערוכה הוצאנו קטלוג, אבל מה שהיה מעניין בקטלוג הזה זה שהוא לא רק מביא את ההיבטים האומנותיים, אלא גם את, את כל שאר ההיבטים של הסוגיה. הקטלוג הזה, קטלוג של מעשה באישה וחלוק, הוא בעצם קובץ מאמרים בנושא הזה, מצד ההלכתי, החברתי, האומנותי וכן הלאה, שיצא לצד התערוכה הראשונה, וכתבו בו רק נשים, ואת הנשים האלה, יחד עם הוידאו ארט, ויחד עם חלק מהפעילות שהתחלנו לעשות, כינסתי בסרט הראשון, שזה המארז שלו. אחד הדברים המשמעותיים שקרו בין הקטלוג הראשון לסרט, בין הוידאו ארט לסרט, שזה 3 שנים הבדל, זה שאם בקטלוג יש מאמר של הרבנית מיכל טיקוצ'ינסקי, שמדברת על זה שיכול להיות, שיכולה להיות שלוחת בית דין, אישה שתהיה שלוחה של בית הדין שנמצא בחוץ ותעיד על התבילה, פה, בספרון התמים הזה, יש כבר מאמר של הרב שוקי רייך, שמלמד בתוכנית הגבוהה במדרשת לינדנבאום, שמכשירה נשים, הם לא קוראים לזה רבות, אבל סוג של רבות, כן? מה שבניו יורק קוראים לזה מערת, ופה יש לזה כל נשמות אחרים עדיין, אבל בקיצור לפסיקת הלכה. אז הרב שוקי רייך כותב פה, לראשונה בתולדות הפסיקה הרבנית לפחות האורתודוקסית בארץ ובחול, לא שלוחת בית דין, כי אם בית דין של נשים. זה כמובן מאוד מאוד פורץ דרך, וזה קרה בעצם בתוך התהליך הזה, של מי בפנים מבחוץ, שהתחיל במעשה באישה וחלוק. אני אקדים את המאוחר, ואני אספר לכם שאחרי זה אני אראה לכם עוד טעימה מהפרויקט החדש והאחרון שלי, שנקרא ממזרים, סימון ומחיקה. וזה כבר הספר שיצא בממזרים, סימון ומחיקה. הייתה תערוכה בביאנלה של ירושלים, שבה הצגנו, נראה לכם את הוידאו ארט מתוך התערוכה, אתם לא תוכלו לראות את כל מה שהיה בתערוכה, אבל לפחות חלק מהוידאו ארט. ושוב, ספר עברית-אנגלית עם הרבה מאוד מאמרים מהצד היהודי, האזרחי, החברתי והתרבותי, שעוסקים בסוגיה של הממזרות, שכאמור היא תמונת המראה של סוגיית הגיור. בשניהם, החיבור של הדת ומדינה לאחר שנות גלותינו, והטכנולוגיה עם הענן והרשימה השחורה, בעצם שינו מהיסוד את המשחק ויצרו פה משהו מטורף שאנחנו חייבים לדבר עליו. אז אנחנו נצפה עכשיו, דבר ראשון, במעשה באישה וחלוק, נדבר עוד קצת, נצפה בקטע מהממזרים ונדבר. אוקיי, עכשיו הקטע האתגרי. עכשיו, יש פה איזה עניין עם הסאונד, אז תצטרכו להשתדל להיות בשקט. הסאונד לא מספיק חזק. כדי להגביר את התסכול שלכם, לפני שאתם מרימים את הראש, אני רוצה להראות לכם 7 דקות, לא, כדי שיהיה לנו מספיק זמן לנהל שיחה. 7 דקות מהפרויקט החדש, ממזרים, סימון ומחיקה. אני רק רוצה להסביר לכם דקה אחת את השם. מה שאנחנו בעצם עושים בסוגיית הממזרות, זה אנחנו קובעים שילד מסוים, שכמובן לא חטא, לא יכול לשנות
לעולם, לנצח נצחים, לדורי דורות, הוא וצאצאיו לדורי דורות את הסטטוס הזה, שהוא בעצם מוכה מהעם היהודי. העונש הפורמלי הוא, יש עוד הרבה עונשים לא פורמליים, אבל העונש הפורמלי הוא שהוא לא יכול להינשא כדת משה וישראל. כלומר, אנחנו מעיפים את ה-DNA של הממזר הזה מהעם היהודי. אם דיברנו קודם על מי בפנים ומי בחוץ, אז המתגרים הם אלה שמבקשים להצטרף אלינו, ואנחנו מחליטים מי ייכנס ובאיזה דרכים וכן הלאה. והממזרים זה אלו שאנחנו מוקיעים. בעצם אנחנו שמים אות קין על מצחו של אותו ממזר, אנחנו מסמנים אותו, ואחר כך אנחנו מוחקים אותו מהעם היהודי, את ה-DNA שלו מהעם היהודי. אז השם הזה, שהוא בעצם השם של כל הפרויקט שכולל את התערוכה והווידאו ארט שאתם תראו עוד רגע והספר וכן הלאה, הוא ממזרים סימון ומחיקה, משום שסימון ומחיקה זה בעצם הפעולה הרוחנית והמעשית שאנחנו עושים בסוגיית הממזרות. כאומנית, אני שאלתי את עצמי איך אני לוקחת נושא כל כך מופשט וקשה וסמור מן הארץ, מן העין, וגם כיוצרת דוקומנטרית שבעצם מתבססת על סיפור האמת. איך אני מביאה את זה בצורה אומנותית, בשפה אומנותית, אל המסך במקרה הזה. וההבנה שהפעולה הרוחנית, המהותית שאנחנו עושים בממזרות היא פעולה של סימון ומחיקה, בעצם הייתה גם הפיצוח האומנותי של השפה האומנותית שביקשתי לעשות. ההרצאה הזאת לא הולכת עכשיו למקום של הצורה, זו הרצאה נפרדת. אבל בעצם עשיתי פעולות כאומנית של סימון ומחיקה על הסיפור הדוקומנטרי האמיתי שאתם יכולים לצפות בו בשבע דקות הקרובות. אני אתן לכם אחר כך להוביל את השיחה, כי באמת זו יכולה להיות שיחה מאוד מאוד הרבה יותר ארוכה מהזמן שיש לנו. אז אנחנו נצפה עכשיו בשבע דקות של ממזרים סימון ומחיקה. זה בעצם וידאו ארט שהיה חלק מהתערוכה בביאנלה של ירושלים. זה סיפור דוקומנטרי. השיער שאתם תראו, שהוא גם בעצם השיער שנמצא פה, בצד האנגלית של הספר, הוא של אישה אמיתית, שמספרת לנו את סיפורה האמיתי, הדוקומנטרי. אתם תראו הרבה מסמכים, הם כולם מסמכים אמיתיים של הגברת הזאת. כמובן שאנחנו גם מהצורך שלא לחשוף אותה, אנחנו לא יהיו שום פרטים מזהים על המסמכים. אבל אתם תראו שמחיקת הפרטים המזהים על המסמכים נעשתה בפעולה אומנותית של סימון ומחיקה. ויש גם ציר של אנימציה, מה שנקרא, זה סרט שהז'אנר שלו הוא אנימציה דוקומנטרית. אז אנחנו נצפה בזה עכשיו, אחר כך אנחנו נוכל לדבר על כל הדברים הכיפים של גיור וממזרות, ואם תרצו גם קצת על צורה ותוכן, ואם תרצו וישאר לנו עוד זמן, אפילו על אומנות אקטיביסטית אפשר יהיה לדבר, מה שיתחשק לכם. אז אנחנו שבע דקות. זה וידאו ארט שהוצג לראשונה בתערוכה שהייתה בביאנלה של ירושלים, בתערוכה שעצרתי עם אמילי בילסקי. וזה הוצג שם בתערוכה עם עוד... התערוכה עסקה בממזרות. זו תערוכה שכולה היו בה עוד אומנים. אני הייתי גם בכובע של האוצרת וגם בכובע של האומנית וידאו, עם אומנים נוספים. זה מסע ארוך שכלל תערוכה, ספר, סרט, שאני עושה עם שותף לדרך שנקרא איתי קנטור. יש פה הרבה מאוד אנשים שמעורבים בתוך הדבר הזה, כי יש פה הרבה מאוד גם מוצרים לצורך העניין. יש את התערוכה, אני מקווה שתהיה בעוד מקומות, יש את הספר הזה, יש את הוידאו שעכשיו תראו, יש עוד דברים שהיו ושאנחנו מתכננים לעשות בהמשך. זה חלק ממסע מאוד ארוך של אומנות אקטיביסטית בכל הדיסציפלינות, אבל בואו רגע נראה שבע דקות ואז נדבר על מה שתרצו. אז ממזרים סימון ומחיקה, שבע דקות, הנה. זה באמת על קצה המזלג, ואני מקווה אני מניחה וזה בסדר שיש פה איזושהי חוויה מתסכלת, במובן שזה באמת לגעת ממש בקצה המקל. יש שתי סוגיות מאוד מאוד מורכבות ומאוד סבוכות, ולא מוכרות לנו באמת לעומק. אני מקווה שלפחות המפגש הזה פה מגרה כדי להכיר את הנושאים האלה. ובדקות שנשארו לנו, ואולי ביחד עם הרב. יש לנו רבע שעה, אז יש אנשים שרוצים... אין לי בעיה לדבר
ברבע שעה הקרובה, וגם עוד 5 ימים קדימה, אבל אני רוצה לפתוח, לתת לכם לנווט את, את השיחה, בבקשה. מה בעצם המספרים כרגע בעניין של ממזרים? שאלת המספרים של הממזרים היא שאלה מאוד חשובה ומאוד טריקית. אני אסביר למה. הרשימה השחורה, מה שמכונה הרשימה השחורה, שהשם הפורמלי שלה זה רשימת פסולי חיתון בישראל, מונה מתקרבת ל-7,000 אנשים. רוב השמות ברשימה הזאת, כמה אלפים, זה סיפורים של גיור. יש אגב קשר בין גיור לממזרות, אבל זה באמת למתקדמים קצת בחומר. מיעוט, יש יותר, בערך 10-12 קטגוריות ברשימה הזאת. אחת הקטגוריות, יחסית הקטנות, זה של מה שנקרא ממזרים. כמה מאות, לא הרבה מאות, סדר גודל של 300, לפי מספרים שיש בידינו, כמובן שהשמות חסויים. אבל הסיפור שראיתם פה עכשיו הוא דוגמה שמסבירה את המעגלים שיש מסביב למספר הזה. כי מסביב ל-300 שיש ברשימה יש את בני המשפחות שלהם. יש את מי שמאוימים להיכנס לפה. יש את כל מי שהמדינה רושמת על שם הגרוש כדי שהוא כביכול לא יהיה ברשימה הזאת. אבל בשם זכותו הדתית החשובה ובכוונות טובות כדי שהוא לא יהיה ממזר, אנחנו רושמים אותו על שם הגרוש, אוקיי? וככה אנחנו כביכול או שלא כביכול מצילים אותו מהממזרות מכוונות טובות, שוב, מכוונות טובות. אבל בשם זכותו הדתית לא להיות ממזר ולהיות יכול בעתיד תיאורטית להתחתן, אנחנו מונעים ממנו באופן מיידי עכשיו זכויות אחרות של זהות, של הרבה פעמים של מזונות וירושה, ומתחיל מסע מטורף של מה השקר הנכון לגדל אותו נורמלי. וסביב המעגל הזה יש עוד מעגלים. כל הנושא שאתם כן מכירים, של עגונות ומסורבות גט, הגרעין שלו הוא גרעין איום הממזרות. משום ש... למה יש בעצם, שוב, לראשונה בתולדות העם היהודי במספרים כאלה ובטירוף כזה, כל כך הרבה מסורבות גט ועגונות? כי מגיע זוג להתגרש. ושם אומרים לה, תדעי לך שאסור לך להיכנס לרעיון אחרת, הילד יהיה ממזר. כמובן, רק אם היא עושה הילדים עכשיו, הילד הם ממזרים ולא הגבר. ומעצם איום הממזרות, נוצר אי השוויון הזה מול המערכת הדתית והאזרחית, של הוא יכול להמשיך בחיים שלו והיא לא. ואז סביב כל הדבר הזה בעצם, כיום יש כמובן אימה מאוד גדולה מחשש מגט מעושה. אנחנו לא נכפה על הגבר לתת גט שם, אז יהיה גט מעושה, ולכן הוא לא יהיה גט כשר, ולכן הילדים יהיו בכל זאת ממזרים. אבל במקום להיות מוטרדים מהגט המעושה, בא זוג להתגרש, תן לו להתגרש, תגיד מעיס עליי איזה טיעון. אם האישה אומרת, אני רוצה להתגרש, אז היא יכולה להתגרש, לפי הרבה מאוד מהפוסקים בכל הדורות, מעיס עליי, זה טיעון רלוונטי הלכתית. אבל מעיס עליי אאוט, וגט מעושה אין, ואנחנו ובעצם יש הסלל, זה בעצם המנגנון שדרכו איום הממזרות משמר את כל התלות במערכת הזאת, לקבוע את כל המעמד האישי, האזרחי של כולנו, כשבעצם, גם הלכתית, יש פה דברים שלא היו כדוגמתם בעבר. ואם אני אחזור לשאלת המספרים שלך, אז במעגלים האלה, אם אנחנו נלך למעגלים הרחבים ביותר, ואנחנו, יש כאן ראיתי סטיקר שהתנועה הוציאה, יהודי ודמוקרטי, אז גם היהדות וגם הדמוקרטיה נפגעת בסוף. אז לשאלת המספרים, יש את הקרוב ל-300 שרשומים כממזרים. הם ובני משפחותיהם, לדורי דורות ולנצח נצחים, מאוימי ממזרות. יש את כל המעגל של המבקשיות להתגרש, שהן כמובן רלוונטיות לזה. יש את כל המעגל של הילדים כמו הילד הזה, שאני רוצה לספר לכם שבאופן ספציפי הילד הזה, בגלל איזה סבך משפטי מורכב, באמת סיפור יוצא דופן, אוקיי? אבל סיפור אמיתי. הוא רשום ברשימה השחורה במשרד הדתות, ורשום על הגרוש במשרד הפנים, ולכן הוא גם לא מקבל מזונות וגם לא יוכל להתחתן.
אז אני אומרת... זה אחד מכל הכיוונים. כן, זה סיפור מאוד יוצא דופן. זה סיפור יוצא דופן. אבל זה סיפור קצה שמסביר את הטירוף במערכת הזאת. ואני אומרת, אני שמעתי בגיור שאפשר, שבשם חוק השבות אנחנו יכולים לעלות בן לאב יהודי, במשרד הפנים הוא יהודי ובמשרד הדתות הוא לא יהודי. זאת אומרת, משרד הדתות לא מעניין אותו מה כתוב במשרד הפנים. אז למה בממזרות זה מעניין אתכם? אז שבמשרד הפנים האבא הביולוגי יהיה, תקראו לו זוכמיר, והוא יהיה מחויב חובות וזכויות כלפי הילד הזה, X, ובמשרד הדתות, מה אכפת לכם? ממתי משרד הפנים קובע לכם משהו? אצלכם שהוא לא יהיה ברשימה השחורה, אצלכם רוב בילות אחר הבעל, אצלכם תשאירו את הרעיון היפה הזה שאנחנו לא רוצים לממזר את הילד. מה זה קשור למשרד הפנים? פתאום כאילו אתם סומכים על משרד הפנים? יש פתרונות הלכתיים, יש פתרונות אזרחיים. הכל מתחיל אבל בזה שאתם תדעו שיש פה בעיה. הכל מתחיל בזה שהסיפור יסופר. השאלה איך מספרים את הסיפור הזה? אז אני יודעת לספר את הסיפור הזה בתמונות ובהרצאות, אני אשמח לבוא לכל מקום כמובן, אבל כמו כל דבר אחר, כמו שאתם כבר מודעים לבעיות הגיור, ולזה שזה הפכה להיות דעה שלנו, שלנו כחברה ולא של הפרט, וכשם שאנחנו מודעים לבעיות הגינות וכל הנושא של נישואים וגירושים בישראל ובעם היהודי, אתם יודעים שיש בעיה, אתם צריכים לדעת שיש בעיה של ממזרות ושהיא הגרעין של כל הדבר הזה. והחיבור בין הממזרות לגיור הוא חיבור שעובד בהמון המון המון מישורים. שהכותרת שלו מבחינתי מי בפנים מי בחוץ. וזה בעיניי אחד האתגרים הכי חשובים שעומדים לפתחנו. אליכם, כן. שני דברים. יש על עניין הממזרות. אני חושבת שאם משרד הפנים ירשום את הילד על שם אבא ביולוגי ידרוש בדיקת רקמות, עלול לדרוש. ואז מעשה הממזרות, כביכול המצב הממזרות יהיה ודאי. אז זה דווקא פינה מסוכנת להיכנס בה. דבר ראשון, דבר שני, יש לי דווקא שאלה לגבי הסרט הראשון, אישה בחלוק. שאנחנו יודעים שכדי שהטבילה תהיה קשרה, הרי אסור שתהיה חציצה. אז מדוע דווקא בשלב הכביכול טכנית לא קשר, הגברים צריכים להיות בפנים. והם לא בפנים כשהיא תובלת ללא הבגד שזו, זו בעצם הטבילה הקשרה, ולמה הכי מושגחת על ידי האישה? למה בית דין צריך להיות בפנים שבעצם התפילה היא סמלית, היא לא טכנית, לא קשר? השלב הקשר דווקא מתרחש, נכון? עם בלנית, אם אני מבינה נכון. אוקיי, אז את שואלת שאלות שאפשר לענות עליהן במשך שבוע, על כל אחד בפרד. אבל אני נצא לענות על רגל אחת. נתחיל מהשנייה. החלוק הוא, שוב, מכוונות טובות. הוא סטארט-אפ ישראלי שהתחיל בכוונות טובות, לפני 70 שנה פחות או יותר, ולאט לאט הלך ותפס. לפני כן המצב היה יותר גרוע. לפני כן, או במקומות יותר אורתודוקסיים בעולם, אוקיי? שלא מקובלת עליהם הרעיון הזה. ואישה תובלת בעירום, אבל כדי שבית הדין לא יראה אותה, אז בכל פזורה מצאו איזשהו פתרון של לשים משהו על המים. אם זה שכח במצרים, או סדין, או אפילו שמעתי על כדורי גולף באמריקה, אוקיי? שמכסים את המים. עכשיו תדמיינו את ההרגשה של להיות ערומה מתחת למים ולדעת ששלושה גברים מסתכלים מלמעלה והסכך צילתה מרובה מחמתה או לא, אוקיי? בעצם החלוק בא מכוונות טובות לשפר את המצב הזה, ואז הסבירו שהחלוק רחב והוא לא מהווה חציצה ופתרו את זה. כשרוצים לפתור, יודעים לפתור. אז אין חלק של טבילה בעירום. יש חלק של טבילה בעירום מול הבלנית בגלל שביחד זה מצטרף. לצורך העניין הוחלט שהחלוק הזה לא מהווה חציצה, אבל ליתר ביטחון, בגלל שאנחנו לא באמת לוקחים את הסיכון, אז אנחנו גם נטבול בעירום. אבל אז לא... אז עושים שילוב, בדיוק. יש הרבה פעמים בהלכה שעושים דברים כאלה, או במשפט מסוג אחר. זה פרקטיקה הגיונית בתוך המערכת, לצורך העניין. אוקיי. אבל צריך באמת בהקשר הזה רגע לקחת צעד אחורה ולהסתכל על הטירוף. וליצוק תרתי משמע, מלך עירום. אכן. בסיס זה הבעיה עם השוויון בין גבר ואישה בתוך הדת. בוודאי. ושאין
בוודאי. אוקיי, אז צריך... אני אספר לכם אנקדוטה קצרה של איש יקר שנקרא רב יששכר כץ, שהוא רב בניו יורק, במקור משפחתו מסאטמר, והוא, רחמנא ליצלן, נהיה בישיבה של הרב אבי וייס, הלכו בבית תורה מלמד. ועשינו פאנל גדול עם סביב הנושא של הטבילת גיורות במנהטן, והוא היה בפאנל, סיפר את הסיפור הבא. הוא החליט, היה, אני לא יודעת אם אתם מודעים לזה, שהיה את הסיפור עם הרב פרונדל בוושינגטון. הרב פרונדל היה ראש מערך הגיור, כמו הרב דרוקמן פה, והוא שם מצלמות, אתם מכירים את הסיפור. יפה, אז... לא, אני לא מכירה. אז על רגל אחת היה רב חשוב מאוד בוושינגטון, הרב פרונדל. רגע, אורתודוקסי? אורתודוקסי, שהיה, בעצם כל הגיורים שלו הוכרו על ידי מדינת ישראל, הוא היה סוג של, איש מאוד מאוד חשוב גם בסוגיה של הגיור. אובמה היה בחנוכה בבית כנסת שלו, כאילו יהודי חשוב, והוא התקין מצלמות במקווה אצלו כדי לצפות באנשים. הוא היה סוטה, הוא סוטה. והוא יושב בבית סוהר. והוא בבית סוהר עכשיו. וגם היה... כן, סיפור מצוין, זה היה בטיימינג מעולה מיד אחרי התערוכה, עשה לי אחלה PR בארצות הברית. כולם צחקו עליי שאני סידרתי את זה. בקיצור, הוא עשה טראומה מאוד גדולה בקהילה בארצות הברית, סביב הנושא של גיור וסביב הנושא של טבילה במקווה, בנפרד וביחד. ובעקבות, והיו לזה הרבה גלים. עכשיו סיפור קצר וחמוד. הרב יששכר כץ מספר את זה לראשונה בפאנל אחרי הקרנה של הסרט הזה שאתם ראיתם בניו יורק. שהוא הלך, זאת אומרת, 2015 או 2016, בסדר? הוא החליט שהוא, בבית דין שהוא מגייר, יהיה מחוץ למקווה, והבלנית תהיה שלוחת בית דין, שהרב עוזיאל עשה את זה, ויש הרבה על מי לסמוך לעשות את זה, אוקיי? עכשיו, ממי הוא הכי פחד? מי שולטות במקווה בארצות הברית? הבלניות! הוא אומר, איך אני אעביר את זה אצל הבלנית? שהוא בחוץ, ואז הוא בא ומתחיל לאכול לבלנית הראש, ואומר לה, ואנחנו נעמוד בחוץ, והיא אומרת לו, מצוין, באמת, אני לא הבנתי כל השנים איך זה קורה, והם באמת עומדים בחוץ, והבלנית מוסמכת כשלוחת בית דין, והם מגיירים את אותה גיורת בניו יורק. ואז מגיע אליו הסיפור הבא, שמגיע הרכב אחר של רבנים, של דיינים, לגיור, ורוצים כרגיל להיות בפנים, והבלנית אומרת, במקווה שלי הבית דין בחוץ. אז זה סיפור קטן מאוד, אבל אני רוצה לגמור בנימה חיובית. אני אספר לכם עוד סיפור שקשור לכאן ועכשיו. ב-2013, כשהייתה תוך כדי התערוכה, מוזמנתי על ידי אליזה לוי לוועדה למעמד לשוויון מגדרי, שעסקה בגיור. אתם יודעים ששבועות זה חג הגיור שלנו, ותמיד חוגגים בכנסת את סוגיית הגיור, ומתווכחים על זה יום שלם בכל מיני ועדות. אז היה כל מי שקשור לגיור היה באולם הגדול, ואני פתחתי את הדיון עם קטע מהווידאו ארט. ובגדול אמרו לי תודה רבה, שבי עכשיו נדבר על הדברים החשובים. שנה אחר כך שוב באתי, אחרי שנה שלמה של מסעות כאלה, של לדבר על זה בכל מקום שאפשר וכן הלאה, ואמרו, אוקיי, זה באמת בעיה, אין מה לעשות, שבי. שנה אחרי זה, 2015, שוב אני מגיעה לחג הגיור בכנסת, שוב אנחנו מראים איזה קטע אחר, ואומרים, אוקיי, זה באמת, בינתיים מתחלף ראש מנהל גיור, וכל מנהל הגיור מתחלף, כי זה עובר ממה שנקרא מבדל לשס, והם אומרים, אוקיי, זה באמת בעיה, אבל זה לא תלוי בעלה, אנחנו פקידים, זה תלוי ברב הראשי הספרדי, שהוא אב בית הדין על פי חוק, זה לא, אנחנו רק בורג במערכת. שנה אחרי זה, עוד קטע, ואז הוא כבר מתעצבן, יש לי איזה פרוטוקול, אני יכולה להראות לכם, באמצע שאנחנו מקרינים עוד איזה שטות, עוד איזה קטע וידאו, אז ראש מערך הגיור, הרב ניסים, צועק, תפסיקו להוציא לז, תפסיקו להוציא לז, כל שנה את מראה את זה, כל שנה את מבלבלת לנו את המוח, הוא לא אומר את זה במילים האלה, אבל הוא אומר, תפסיקו להקרין את זה, את מוציאה עלינו לז, שמענו את זעקתכן, שינינו את הנועל. חבות. אני אומרת, במקרה ישבתי באותו דיון ליד אליזה לוי, שכבר לא הייתה יו"ר הוועדה, אבל החליפה את עאידה תומא סלימאן לצורך הגיור. אמרנו, נדליק את האור, בוא כבודו יגיד את זה לפרוטוקול. הוא אומר, ציטוט, שמענו את זעקתכם, שינינו את הנוהל. מה הנוהל החדש?
שבית הדין לא עומד מעל בור הטבילה, אלא בדלת, במרחק ורואה את הראש. שכוח. בדקתי, עוד לא אוכפים את זה. אבל תקשיבו, זה קרה תוך 3-4 שנים. משבי בלול, ואל בלבלי לנו את המוח, ומאין בעיה, ליש בעיה, ואנחנו יכולים לעשות משהו. זה הבדל דרמטי. כשם שחוגגים את הגיור לפני שבועות, כך חוגגים את העגונות ומסרבות הגט לפני פורים, ביום, בתענית אסתר. ובעזרת השם, בתענית אסתר בשנה הקרובה, אנחנו נבוא לכנסת עם הממזרים, ונפתח עם זה את הוועדה, ויגידו לנו שאין מה לעשות, ונתקדם. בעזרת השם. תודה רבה. אנחנו עכשיו נמשיך קדימה לכיוון היופה גאלה, אבל לפני תהיה תפילת ערבית. רק לציין משהו קטן אחרי ההרצאה שלך, שנכון שאצלנו המצב קצת שונה בבית הדין, בבתי הדין שלנו, אבל אני חושב שהמודעות שאת מעלה היא יכולה להגיע ממש מעבר לכל מה שנאמר כאן, אולי יביא אותנו אל המקום של לחשוב איך תהליכי החברות של המתגיירות ומתגיירים בקהילות שלנו, זאת היא תהליך לא פשוטה לפעמים בשבילהם, ואנחנו צריכים באמת להביא את הרגישות שלנו גם, לעמוד במשימה הזו. אז באמת תודה רבה, תודה על ההתגייסות שלך.